נשים פה את הפלטה. יפה. זו הפלטה, נחתוך אותה. יפה. טוב, זה החיבור העליון של הפלטה. פה נשאר לעשות חיבורי רובע. נסגור פה את הפלטה הזאת כמובן. ואז יהיה מושלם. וזהו, ונגמר. טוב, זה המדרגה שנעשתה פה תיקון. היה פה שבר במדרגה, שבר, מדרגה כזו שהייתה פשוט שבורה לשתיים, לא בטיחותית. עשיתי לה חיפוי של גרנית פורצלן דמוי סומסום, טרלצות או מוזייקה אם אתם מכירים. עשיתי לה חיפוי על הקרמיקה הישנה כמו כזו, עשיתי לה חיפוי, הדבקה, חיתוכים. הפלטה היא כמובן הייתה קצרה, אז היה צריך לחתוך שני פלטות, פלטה אחת כזו, והנה עוד פלטה שנייה. שימו לב, יש פה תפר, רואים? את התפר של השני הפלטות, חיבור, כשיהיה לנו פלטה אחת, כנ"ל פה פלטה ארוכה, ויש פה תפר, שמתי כמובן דבק שי, שיהיה די דומה ושלא ישימו לב. סך הכל נראה לבן, יפה, חדש, דמוי דומה מאוד לבלטה הישנה. כמובן לא אותם גוון, כי לא ניתן, היה קשה למצוא את הגוון הזה, אבל למעשה הטקסטורה היא די דומה, דמוי סונסום, כמו פה, דמוי סונסום, זה נראה יפה, זה נראה מהמם, זה נראה טוב, אין פתרון אחר, אלא אם כן להרים פה את כל הבלטות. אז באמת הפתרון היה פה לתקן, להתאים תיאום צבע די דומה, אותו טקסטורה, וזה נראה מדרגה יפה, בטיחותית וחדשה. תודה. ובהצלחה, וכדאי לכם לעשות תיקונים כאלה, זה שווה את המאמץ.